כל הכבוד. באמת, אינטראקציה בין נציגי שירות ללקוחות הן בדרך כלל עניין טעון ברגשות. מחקר חדש בדק איך המעבר למתן שירות בצ'אט במקום בטלפון או פנים מול פנים משפיע על האינטראקציות האלה. בוקר טוב, דוקטור אריק חשין, מנהל המעבדה לחקר רגשות בארגונים. יש דבר כזה, החוג לשירותי אנוש, אוניברסיטת חיפה. בוקר טוב. שלום, שלום, בוקר טוב. איך אתה מרגיש? אני מרגיש בסדר, קצת אמביוולנטי, אבל בגדול מרגיש בסדר גמור. זה מחקר באמת שעשינו אלה גליקסון, עינת לוי ואליסון גבריאל. ביחד הסתכלנו על ההבדלים באמת שהיום נותנים שירות בעזרת טקסט, בעזרת צ'אט, לעומת השירות הקלאסי יותר שניתן בעיקר בטלפון, בוא נגיד ככה. כן, שהולך וקצת דועך, וגם מהצד של מבקשי השירות, הרבה פעמים אני בתור אדם הייתי מעדיף לא לדבר עם אדם ככה בטלפון, אלא באמת או להתכתב, או שאפילו שיהיה איזשהו מין נציג דיגיטלי. כן, הרבה פעמים זה הרבה יותר מהיר והרבה יותר זמין, ואני לא צריך להמתין עד שיגיע נותן שירות ויענה וזה. אבל גם באמת גם אין רגשות בעניין הזה, זאת אומרת, אני לא צריך עכשיו להתנצל, לא להתנצל, לדבר יפה, לא לדבר יפה, להיות מאוד לקוני. כן, אתה יכול להיות יותר ענייני אולי, ולכתוב את הדברים שלך על הדרך, בזמן שאתה עושה עוד דברים אחרים, עד שאתה מקבל את התשובה והכל, בניגוד להמתין ולהמתין ולהמתין, ואז לדבר בטון מסוים. כן. פשוט לכתוב את מה שאתה צריך. כן. כן, אכן ככה. אז מה גיליתם, מה ככה באמת על המחקר הזה? איך אפשר ללמוד ממנו? מה אפשר ללמוד ממנו? אוקיי, אז העבודה שנותן שירות היא עבודה קשה. בעיקר שזה מגיע בטלפון או פנים מול פנים, שהיא כוללת דרישות מאוד ברורות. צריך להיות שירותי, צריך להיות אדיב, צריך להיות נעים, צריך להיות נחמד, צריך לענות לאנשים בצורה מכבדת. כן. וכל זה מגיע כמובן עם כל מיני חוקים של הבאות. מה שנקרא emotional display rules. יש חוקים על איך אתה אמור להגיב, וזה לא קל. בעיקר שלקוחות פונים הרבה פעמים בגלל שיש תקלה, או שמשהו לא תקין, משהו לא בסדר, וצריך לפעול בדרך מסוימת, שאנשים מתוסכלים מתי שהם פונים לשירות לקוחות. כן, ולא נעים להגיד, אבל ישראלים זה גם כן עם שקצת קשה לתת לו שירות, אבל אני לא אומר שום דבר, זה כאן אנחנו חיים. כן, כן, אבל האמת זו תופעה גלובלית של באמת התנהגות לא כל כך נעימה, מאפשרים לאנשים לצעוק על הנותן שירות או מה שזה לא יהיה. ומה שמצאנו, ובאמת המחקר הזה נעשה בארץ, זה שיש הבדל מאוד גדול מתי שעוברים לטקסט. עכשיו, זה לא שהלקוחות כל כך השתנו, אתה אולי כותב בצורה לקונית, אורי, בלי להתעצבן שאתה כותב לנותן שירות, כן. אבל מסתבר שמי שנותן, מקבל את השירות, בעצם נותני השירות שיושבים שם בצד השני, הם לא חשו שיש הבדל ברגשות של הלקוחות. הלקוחות כותבים דברים קשים, הם צועקים וכועסים גם בטקסט הזה. אממה, כן. זה הרבה פחות עוצמתי. מבחינת נותן השירות זה לא צועקים לו בתוך האוזן, הוא לא מקבל את זה ואחרי זה סוחב את זה איתו, וצריך להתמודד עם כל הרגשות האלה שמלווים אותם. שמעתי תיאורים מזעזעים של נותני שירות שממש חוזרים הביתה ושומעים את הקולות האלה בראש. עכשיו זה טקסט, אני קורא אותו, אני מזהה, אוקיי, הבן אדם פה עצבני, הלקוח כועס, הוא מתוסכל, הוא מאוכזב, זה אפילו מובן, ועכשיו אני יכול להגיב בצורה יותר קרה, יותר קלה. אני לא חש את כל התחושות האלה שעכשיו הפילו עליי בקול ובטון דיבור, והכל יותר רגוע. כן, אני מניח שיש גם עניין של טיימינג, זאת אומרת, קיבלתי איזשהו טקסט, אפילו גם אם הוא מאוד קשה, אני יכול שנייה אחת רגע לנשום, אולי אפילו 20 שניות, מאשר באמת בשיחה שאני מחויב לענות בצורה... נהדר. אתה נוגע בדיוק בנקודה. יש את הנקודה הזאת media affordances, בעצם האפשרות שהתקשורת נותנת לנו. קודם כל, ההיבט הראשוני, שאני מדבר בטלפון איתך, אני מדבר איתך אחד על אחד. קשה לי לעשות עוד דברים נוספים. כן. אבל התקשורת מאפשרת לנו בטקסט בעצם לנהל שיחות כתובות עם עוד אנשים במקביל. נותני השירות נותנים שירות
אני לא האמנתי ששמעתי את המספר ל-15 אנשים במקביל. 15 אנשים במקביל, וואו. במקביל, הם כותבים לכולם, אחד לשני, כזה שלום, שלום, שלום. לפעמים זה הודעות פשוט כתובות גם, אוטומטיות. בעצם יש לי בנק של טקסט, שאני יכול להעתיק ולהדביק ממש בקלות, ואני לא צריך כל פעם להתחיל, ברוך הבא לאיזה חברה שהגעת, אשמח לעזור, זה כבר כתוב לי. אני גם לא צריך את הטון הזה של שלום, ברוך הבא, מה נשמע? זה פשוט כתוב שם בצורה מתאימה ונכונה. ואחרי זה, כמו שאמרת, אני יכול לעצור רגע, לערוך את הטקסט הזה ולהתאים אותו לסיטואציה ולמצב, ואולי פה לשנות מילה, ופה פתאום לשכתב את מה שכתוב, ולפני שאני שולח לעצור שנייה לנשום, לקרוא את זה עוד פעם. כשאתה מדבר זה נגעת נסעת, שנייה רגע אני חוזר בי, כן, אני שמעתי טוב מאוד את הטון, ואתה לא יכול עכשיו לחזור בך ולהגיד שלא התכוונת לפגוע בי, או לא התכוונת לצרוח עליי, צרחת עליי, אדוני. נכון, נכון, עכשיו... מבחינת הנותן שירות, הוא מתעסק עכשיו עם הרבה פניות, ומגיעים הרבה פניות כאלה של אנשים שהוא מתכתב איתם, ופה הוא באמצע ההודעה, פה הוא בתחילת האינטראקציה והכל. ובעצם מה שקורה לאט לאט לנותני שירות, לא מרגישים שבאמת עובדים עם אנשים, אלא הם עובדים עם משימות. הלקוחות הפכו למשימות, כי בעצם כולם אותו דבר. אין להם טון דיבור, אין להם צבע, אין להם מגדר לפעמים, אין להם גיל, אין להם מבטא, מה שיש בטלפון. ובעצם זה עוד יותר מרחיק את כל ההיבט הזה. אז קודם כל, הקטנו את עוצמת הרגשות, אבל מצד שני, גם הורדנו את ההיבטים האנושיים שיש לאנשים האלה, את המבדלות הזאת, את המיוחדות של כל לקוח. ובעצם נותן השירות יושב שם ומקבל משימות, ומעתיק ומדביק את התשובה הרלוונטית הנכונה המתאימה. הוא מזהה שהלקוח הזה כועס, הלקוח הזה מאוכזב, הוא מוצא את המילים שכבר כתובות, ובעצם הפעילות שלו היא כבר לא פעילות רגשית. כשדיברנו על שירות בטלפון או פנים מול פנים, אז בעצם נותן השירות בגלל שהוא צריך לעמוד בדרישות התפקיד ולהיות עדיב ונחמד למרות הלקוחות הכועסים, הוא צריך לעשות ויסות רגשות או עבודת רגשות. כן. ובעצם הספרות מדברת על האסטרטגיות של משחק עמוק או משחק שטוח. בעצם אני יכול לשחק את המשחק ולהגיד, אוי, אני נורא מצטער, או שמחתי מאוד לעזור, או כל מיני דברים כאלה, למרות שאני בטבעי לא באמת חש את זה, כי מישהו הרגע צרח עליי, כן? כן. אז האסטרטגיות שלי של ויסות הרגשות יכולות להגיע ממקור של אני פשוט יזייף כלפי חוץ, ועושה משחק שטוח רק כלפי חוץ, הרי את הרגש בלי לחוש אותו בפנים. צריך להיות קצת שחקן טוב, כי אני כבר שמעתי כמה נותני שירות שהם שחקנים לא כל כך טובים. בדיוק, וזה הלקוח מזהה, והלקוח לא מרוצה, והוא לא אוהב את זה שהמשחק הוא שטוח ולא אותנטי ומזויף, כן. ומזהים את זה בקלות. אבל שהבן אדם נכנס לתפקיד ומצליח לעשות משחק עמוק, ומצליח להיכנס לדמות של נותן השירות האמפתי, מלא החמלה, שמבין את הלקוח ומזדהה איתו והכל, ובאמת מצליח לעבוד ולבסט את רגשותיו ככה שהוא באמת חש את הרגשות שהוא מביע, זה לוקח המון מאמץ, אבל מצד שני זה הרבה יותר אותנטי והרבה יותר טוב גם ללקוח, ומסתבר גם לנותן השירות. גם לנותן השירות, נותן השירות אבל באמת כמו שאמרת, הולך הביתה עכשיו עם עומס לא קטן של רגשות. אז זה אנחנו מדברים על העולם הישן, כן. כן? העולם של הטלפונים. בדיוק. שבאמת הוא צריך לעשות את כל העבודה הרגשית הזאת, ולבסט את התחושות שלו, ולהביע את הרגש הנכון, ואנשים חוזרים עם הקולות האלה וכל הצעקות האלה, וזה ממש שם ומוחשי. ופתאום עברנו לעולם דיגיטלי, טקסטואלי, כתוב, שכל העוצמה היא הרבה יותר נמוכה, שבעצם הרגש הוא יותר זיהוי של, אני מזהה שהוא כועס, אני מזהה, אני לא חש את התחושות האלה, זה לא מתעצם אצלי, ובעצם אין לי צורך אפילו לבסט את רגשותיי. אני בתור נותן שירות עכשיו זיהיתי את הרגש, יודע איזה תשובה אני מדביק לתוך ההודעה שכבר כתבתי מראש, אולי עורך אותה מעט ושולח אותה, וככה בעצם הרגש מנוטרל ואני מרגיש סבבה. איך אמרו לי עובדי שירות? עכשיו אני מרגיש כאילו אני פשוט עובד משרד, לא נותן שירות, ואני חוזר הביתה בכיף. אז זה בעצם win-win situation, מה שנקרא? עלייה וקוץ בה. עלייה וקוץ בה.
בעיקרון יש בהחלט יתרונות. נותני השירות רובם העדיפו את הטקסט. העדיפו את זה, והם אומרים שהם בעצם עושים עבודה שהיא קוגניטיבית וסחלטנית, במקום לעבודה רגשית שוחקת וכואבת. אבל, כן, בעצם אנחנו קראנו להתנהגות שהם עושים, קראנו לזה robotic acting, כאילו מתנהגים כמו רובוט בעצם. כן. אז הם כבר לא מבסטים את רגשותם, הם פשוט מתעסקים כמו רובוט, עונים את התשובה הנכונה עם הרגשות המתאימים, בלי לחוש שום רגש, רק זיהוי רגש ולהביע בטקסט את הרגש שאין לזה שום עלות רגשית. אממה, הלקוחות פתאום אומרים להם, רגע, אתם רובוטים. אני לא רוצה בוט, אתה בוט, תוכיח שאתה בן אדם, לך תראה שיש לך אחות. אז בעצם איך הם עושים את זה? איך הם יכולים בעצם לקבל את התגובה הזאת? והם אפילו קצת נעלבים. ועכשיו הם צריכים כן להשקיע עוד פעם את העניין הזה, שהם צריכים להראות כמה רגשות כן יש להם. בדיוק. ואז הם שוב מרגישים. זה חוזר אליהם כבומרנג. כי פתאום הם צריכים להיות כן אנושיים. רגע, מה זאת אומרת? בטח שאני בן אדם, אני השקעתי מאוד בתשובה אליך, כן. אני חשבתי על הדברים, אני בחרתי את המילים... בוא אני אספר לך סיפור, מאיפה באתי. היום אשתי אמרה לי ככה, אל תשאל. אתה איתי? כן, כן, כן. כן. אל תשאל, בדיוק, אני אמיתי. כן, כן, כן. יש לי... הנה, ראית? ההפסקולת הקטנה הזאת, הפאוזה הקטנה הזאת, היא גרמה לך לחשוב שאני אנושי. בדיוק. כן. ואז האתגר הזה של איך אני מכניס את האנושיות לתוך כל העבודה הרובוטית הזאת. עכשיו, הוא אתגר לא קל, אבל הוא פחות שוחק מבחינת העבודת רגשות שיש בטלפון פנים מול פנים. טוב, אני ממש רוצה להודות לך על ההבהרה הזאת, על הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, ובטח זה ילך ויהיה עוד ועוד יותר רובוטי, דיגיטלי, פחות רגשות, אבל אנחנו נסתדר עם זה גם. תודה רבה, דוקטור אריק חשין, מנהל המעבדה לחקר רגשות בארגונים, החוג לשירותי אנוש, אוניברסיטת חיפה. שיהיה יום טוב. בשמחה, יום טוב.